שלום, קוראים לי ניר קורן. אני מטפל בשיטה שנקראת SHS, כלומר Sound Heal Space. זאת שיטה שמשלבת בין פסיכותרפיה הוליסטית וסאונד הילינג. מה שאומר בעצם שאנשים שמגיעים אלינו לסשן, הם גם חווים מה שנקרא Sound Bath, אמבטיה של סאונד, שיוצרים אותה על ידי כלים חיים מעולם הסאונד הילינג, וגם אנחנו מניחים על אנשים קערות טיבטיות, על מנת שהרטטים של הסאונד שלהם ממש ייכנסו לגוף ויגרמו לרגיעה מבפנים. בנוסף לזה, אנחנו נותנים כלים שיכולים לעזור להירדם יותר בקלות, לישון יותר טוב והתמודדות עם סטרס. מ-7 באוקטובר במשך 3 חודשים עבדתי עם החבר'ה של הנובה בחוות רונית. סך הכל מאות של סשנים. מכל סשן כזה בעצם לקחתי המון פידבקים והצלחתי לדייק את שיטת הטיפול הזאת יותר ויותר, מהרמה של מה לא להגיד, איזה תדרים נעימים ואיזה לא נעימים, איזה כלים להשתמש בהם, כדי ממש ליצור טיפול שהוא מאוד מדויק ומאוד מתאים לתקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. אז היינו עכשיו בסשן של סאונד הילינג אצל ניר, שהיה ממש נעים, השאיר אותנו קצת בלי מילים. אנחנו הגענו מפלוגה שעכשיו סיימה תעסוקה מבצעית בעזה, והסשן הזה גרם לנו ככה להרגיע, קצת להיזכר בחוויה הפנימית, נתן לנו את היכולת להרגיש, לפתוח את הלב עוד קצת, ולהתחיל להכין את עצמנו לחיים שמעבר למלחמה. אז עשיתי כאן סשנים אצל ניר. היה חוויה ממש מיוחדת. ממש הצלחתי ככה להשתחרר, להרפות, גופנית. וגם בתודעה ממש הרגשתי שזה לוקח אותי למקומות מדהים, פשוט באמת חוויה מאוד מיוחדת, מאוד מרגיעה, מאוד מעשירה, מאוד מסקרנת. וכל בן אדם שחווה איזשהו עומס פיזי או רגשי, אני חושבת שזה יכול להיות באמת משהו שהוא מאוד מועיל ומרגיע. הטיפול הזה מומלץ לכולם. הוא יכול גם מאוד להרגיע וגם לתת כלים להתמודד יותר טוב בתקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. תודה רבה. מקווה להתראות בקרוב.